שבת שלום לכל המאזינים, שבת פרשת תולדות, הכל כל יעקב והידיים לידי עשיו. זוכר מעשה שהיה לי פעם חבר שהיה בטנק בעזה ובדיוק הניח תפילין, ופתאום היה זיהוי של שני מחבלים, אז אמרו לו, קדימה אתה שים פגזים, עם התפילין שם פגזים, ברוך השם. וממש עלה לי הדבר הזה, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אדם מותר בתפילין, אבל אם צריך להשתמש בידי עשיו, ידע להשתמש בהם. אחר כך הוא גם היה ג'ינג'י, ככה שזה הכל מתאים. צריך להבין למה יצחק חשב שהברכה מגיעה לעשיו ולא ליעקב. אז הרב קוק במדבר שהוא מסביר שבעצם יצחק ידע שהאבות הם נוטעים בעם ישראל כוחות מסוימים, וכדי שעם ישראל יוכל לנצח במהלך הדורות הוא צריך גם כוחות של לחימה, כוחות של לא רק של עוצמה רוחנית אלא גם של עוצמה גשמית. וכתוב שיעקב היה איש תם יושב אוהלים, ועשיו היה איש יודע ציד, איש שדה. כדי להסתדר, כדי שעם ישראל יוכל להסתדר במהלך ההיסטוריה שלו, הוא חייב גם עשיוויות. ולכן ראה יצחק לרצות לברך את עשיו, בגלל שציד בפיו, בגלל שהוא ראה בו את התכונות האלה של מלחמתיות ושל הנהגה. ומה טענה רבקה, שהתברר בסופו של דבר כדבר הנכון, שאומנם יעקב נראה כאיש תם יושב אוהלים, אבל כשהוא יצטרך הוא ידע גם ללבוש על ידיו את ידי עשיו, את בגדי עשיו החמודות. נכון שזה לא נמצא אצלו טבוע, אלא הוא צריך ללבוש את בגדי עשיו החמודות, אבל כשזה יגיע, כשזה יצטרך זה יקרה. ואיך רואים שהוא ידע לעשות את זה? כבר בלקיחת הברכות היא הראתה רבקה ליצחק, הנה אתה רואה? היעקב הזה שחשבת שהוא ככה אפשר לסבן אותו, כשצריך ברגע האמת הוא ילבש את בגדי החמודות של עשיו ויעשה את מה שצריך. ולכן זה המשפט הכל כך חזק הזה, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. שאומנם הכל הוא כל יעקב, אבל אותו כל יעקב מסוגל ללבוש את ידי עשיו. ורואים את זה גם בכל ההתמודדות שלו עם לבן בהמשך, שלמרות שהוא לכאורה נראה כזה נחנח, אפשר לעבוד עליו, בסופו של דבר יעקב מצליח לצאת עשיר מביתו של לבן עם ארבע נשותיו וילדיו. זאת אומרת, באמת הוכח שיעקב הזה שנראה תמים בעצם יודע ללבוש את ידי עשיו. לכן זאת הייתה מחלוקת שהייתה, שיצחק חשב שעשיו יוכל למלא את התפקיד הזה ושיעקב לא מסוגל למלא את התפקיד הזה, ורבקה הוכיחה שאומנם הכל כל יד יעקב, אבל כשצריך הוא יודע ללבוש גם את ידי עשיו. ורואים את זה בדור שלנו ברוך השם, שעם ישראל הכל כל יעקב, גם בני תורה יודעים ללבוש, לקחת נשק וללבוש כלי מלחמה, שלא נצטרך את ידי עשיו, אבל בעזרת השם כשאנחנו צריכים אותם שנדע להשתמש בהם ולא להפריד אותם מהכל כל יעקב, כי הכוח החומרי חייב להיות מחובר לכוח התורה גם לבתי המדרש. שבת שלום ומבורכת.